אותו, אותו אחד שמחזיק באמונה. אתם יודעים איזה אדמו"רים יש רבותיי שאיבדו בשואה את האישה, את הילדים, את ההורים, את הכל, והתחילו חיים מחדש כאן אחרי השואה, והכל מחדש, וחסידים, הכל מחדש, הקימו את מאפס התחילו. באיזה אמונה, באיזה דבקות, פילי פלאות. רק האמונה יכולה להחזיק את האדם, בכל מצב בעולם. יש שיר שחיבר אותו הסטייפלר עליו ושלום רבי ישראל, יעקב קניאבסקי, זכותו יגן לנו ועל כל ישראל. הפזמון של השיר הוא כזה, ביטחוני בצורי זה אוצרי. האוצר שלי הכי גדול זה ביטחוני בצורי, הביטחון שלי בצור, בסלע החזק שזה הבורא יתברך. בלי זה אני אבוד. בלי זה אני אבוד. הרב גלינסקי עליו השלום, הוא היה בסיביר שנים. מי שיקרא את הסיפור שלו הוא כותב, אם לא היה לנו אמונה בדבקות בשם, לא היינו מחזיקים דקה מעמד, דקה. איזה כוח נתנה לנו האמונה, איזה כוח נסחה בנו. כמה יהודים שעברו את השואה רבותיי בלי אמונה, לא היו מחזיקים מעמד בתוך השואה, קל וחומר אחריה גם. אתה רואה אנשים בריאים בנפש, רבותיי זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות, לראות את הזוועות האלה להישאר בריא בנפש זה לא יכול להיות. ואנשים שעברו את זה ואתה רואה אותם, בואי נה, מנהיגים קהילות, אתה לא תופס את זה. הם חיים באמונה. הם קיבלו את זה באהבה, בשמחה. הרב אלחנן וסרמן, עליו השלום, השם ייקום דמו, שנרצח בשואה, קובץ שיעורים. אתם יודעים מה זה? זה מי שלומד זה בישיבות, זה מוח פצצות, פצצות. זה, וואו, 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 ללמוד את זה, זה לתפוס, להשתגע. אתם יודעים איך הוא נהרג, נכון? הוא עם התלמידים שלו. ערב שבת, לוקחים אותם מול כיתת יורים, מכניסים אותם לבור, וטה-טה-טה-טה-טה-טה. הרב אומר לנאצים, ימח שמם, רגע. אמר לתלמידים שלו, חבר'ה, ערב שבת, צריכים לצאת ולקבל, הקדוש ברוך הוא מקבל את הנשמה שלנו עכשיו. אז צריכים להגיד לך, דודי, לקראת קלה פנו שבת נקבלה, בואו נמות בשמחה. הם שרים לך, שרים ביחד, ואת כיתת יורים יורה לראותה, הם שרים ונהרגים. איזה אמונה זאת? מה אתה שרים? איפה השם? חס ושלום. כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצאן טבחה. עליך. אין לנו בעיה.